יש בן אדם, מישהו שרץ שם, אני חכה. יש אוטובוס, כאילו, בואו נראה בכלל את הפרות. אז טוב שהפעיל לנו רק את האוטו. אוי, הוא שותה ממנו מהעגל. איפה? הנה. העגל, כן. מהחלב. יש לי עוד קצת קדימה שם. יש לי עוד קדימה. מו! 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 איזה קצת? רגע, רגע, רפי. לא, היא רוצה להמשיך, יעקב, באמת. לא, תן לה. אוי, באמת, פרן, אתה תסתדר, תסיעי, רוני. אני רוצה להראות, אני ראיתי את הפרות. את תצלם, נו. את מרשה, טוב שאת מרשה. זה לא דוב. זאת שרה. נו? כן. בכל הצבעים יש. אוי, רצה איתה ביחד, עם האדום, בגלל האדום. כן. זה לא שור. לא משנה, זה הרבה רואה. הם באמת לא רואים, יפות. וואי, פיפי. הנה, משתירה. אף פעם לא ראינו כבר ארוזה פיפי. באמת. נכון. פלא, רק במזל שהגענו לסקוטלנד. מה זה דראפס?